אהלן, אישה, מה שלומך, איש יקר? תקשיב, אחי, אני פונה אליך שוב פעם בקשר לכל מה שקורה איתנו פה על הגדר של ירדן. הם יורים פה ללא הפסקה. הם צופרים לנו עם המכוניות שלהם, ספירות, הם בכוונה מציקים לנו. הילדים שלי פוחדים נורא, הילדים של כל הילדים שלנו בקיבוץ פה, שמי שגר פה על הגדר, זה כאילו היריות אצלנו בתוך הבית. זה ממש עזוי, זה הכתובת על הקיר. לא יודע כאילו מה הקטע שלהם, אחרי השביל העשירי הם לא מפסיקים לראות פה, זה לא היה. זה לא היה, וזה... אנחנו כבר עובדי עצות, אנחנו לא יודעים מה לעשות. כאילו אין אף גורם, גם ברפשטים פה של הקיבוץ לא עוזרים לנו ולא אומרים לנו שום דבר. אבל אם תבוא פעם אחת לפה ואתה תשמע את היריות ואתה תגיד לי, כן שלומי, זה קטסטרופלי. אתמול לילה שלי קמה בלילה, בעשר בלילה, מהבעלה של היריות. זה היה היריות של מאג, של לא יודע מה זה. אבל בצרורות, משהו הזוי. בבקשה, בבקשה, תעזור לנו, תעזור לנו מול הגורמים המוסמכים, בבקשה ממך. אנחנו לא רוצים שיהיה לנו פה גם מה שקרה בשביעי לעשירי. אנחנו ממש, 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 פה כולם מבוהלים, והילדים מבוהלים, האיכות חיים ממש ירדה. תעזור לנו, בבקשה, יש יקר.